לא, עזוב את הצילומים, תן לי לאכול. סיים בפה קודם כל. אני אחרי זה מחליפה לחולצה. מאורי ערום, אוכל בננה. וואני, הוא דוחס את הכל. הנה, עכשיו הוא מפריד. וואני, הוא לא סיים. נופל לו פה הכל. אוי, תנת לו גדולים. רגע. הוא נראה לי כל כך רעב שהוא דוחף את הכל מהר. וואני, הוא יחנק ככה מותק. לא, הוא לא נחנק, הוא אוכל את זה, פשוט הוא אוכל מהר. הוא מוציא, אוכל ומוציא. הוא דוחס את זה פנימה. בישיבה אין לי בעיה, כי אני מהר מוציא אותו. כן. רגע, מאורי. רגע, תסיים בפה. כפיים. כפיים למאורי.